מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלניק, כאן עומר, והיום אנחנו ב10 גרסאות חלופיות של וולברין. וולברין הוא באמת אחת הדמויות האהובות עליי ממארוול, וכמובן שגם לדמות הזאת יש גרסאות, ובגלל זה הפעם אתן לכם את 10 הגרסאות החלופיות של וולברין. אז בואו נתחיל. הגרסה הראשונה, אולד מן לוגן. הגרסה הזאת באמת עשתה כבוד גדול לקומיקס של מארוול. בגרסה הזאת לוגן כבר לא כמו שאנחנו מכירים אותו, הוא זקן, חלש וכבר אין לו כוחות הרפות מהירים. בקומיקס הזה רוב האקסמן מתים וולברין נשאר לבדו. אני לא אספר לכם את כל הסיפור כי זה יעשה לכם ספוילר לקומיקס, ואני באמת ממליץ לקרוא אותו כי הקומיקס פשוט מדהים. הגרסה השנייה, אומגה וולברין. באחד המקרים המוכרים ביותר של המציאות החלופית בהיסטוריה של מארוול, לוגן משחק תפקיד מרכזי ומעניין ביותר. הוא נמצא בעידן אפוקליפסה. עידן אפוקליפסה הוא אירוע שהשתלט על כל הקומיקסים של האקסמן בשנת 1995. במציאות הזאת, לאחר שנשק איקס נכשל, לוגן נהפך לחיה משוגעת. הוא רוצח את פרופסור אקס, ובעקבות הניסוי של נשק אקס אין לוולברין גם יד, מה שאומר שהוא נלחם רק ביד אחת עם השפרים שלו. הגרסה השלישית, X-23. נכון שהגרסה הזאת היא לא לוגן, אבל זו עדיין גרסה של וולברין. X-23 היא בעצם לרה קיני. לרה השתתפה בניסוי שניסה לשכפל את ניסוי נשק אקס. לאחר שהניסוי כביכול הצליח, ללרה היה צפרים כמו של וולברין, רק שללרה היה שתי צפרים בכל יד וגם שתי צפרים בכל רגע, שזה היה די מוזר. לאחר כמה סיפורי קומיקס גם התברר שללרה היא ביתו של לוגן. הגרסה הרביעית, ונום וולברין. כמו שכולנו יודעים, ונום אוהב להשתלט על יצורים ממש חזקים. ידעים מה שקרה עם וולברין. ונום וולברין הם סטדמות ממש חזקות, אבל ברגע שהם מתחברים הם פשוט בלתי ניתנים לעצירה. הגרסה הזאת היא ממש מגניבה כמו שאר הגרסאות שוונום משתלט עליהן. הגרסה החמישית, וולברין, הלק. מארוול עבדו על הפרויקט הזה הרבה מאוד זמן, וסוף סוף יצא. וולברין, הלק, הוא בעצם ברוס באנר, שעשה את ניסוי H. כן כן, H ולא X. בזמן שברוס עשה את ניסוי H, הוא נסחף לקרינת גמא, וזה מה שיצר את וולברין, הלק. הגרסה השישית, רקס דוג וולברין. אז כן, כמו שכולנו יודעים, מארוול אוהבים לעשות שטויות בקומיקסים שלהם, והפעם רקס דוג וולברין. בקומיקס הזה כל האקסים כלבים. קומיקס מטומטם לגמרי, אבל מצחיק ברמות. הגרסה השביעית, מנקי וולברין. יש שיקום במארוול שקועד מאוד בקופים, וגם וולברין נמצא שם, ונקרא מנקי וולברין. וגם אם מנקי וולברין זה גרסה מטומטמת לגמרי, היא פשוט מצחיקה. הגרסה השמינית, דארק לואו. הגרסה הזאת היא בעצם וולברין ובאטמן משולבים. בשנות ה-90, שדיסי ומארוול התאחדו, הם יצרו דמויות משולבות, ואחד מהדמויות המוכרות שלהם היה דארק לואו. הגרסה התשיעית, מארוול מנג'רס. בשנות ה-20, מארוול יצרו סדרת קומיקסים שהיא ממש היה דומה לקומיקסים יפנים. קומיקסים האלה עלו את רוב הדמויות הכי איקוניות במארוול, ביניהם וולברין. בקומיקס הזה, וולברין חכם יותר, מבוגר יותר ואפור יותר. גם בקומיקס הזה, צייקלופס הוא אח של וולברין. קומיקס בהחלט מוזר. הגרסה העשירית והאחרונה, זומבי וולברין. אז כן, כמו שכולנו יודעים, בכוכב 2149 הוא כוכב שבו כל הדמויות של מארוול הם זומבים, וכמובן גם וולברין. וולברין וחברי קבוצות האקסמן ניסו להציל את המצב, אבל זה די לא עזר, וגם הם הפכו לזומבים. לאחר 40 שנה, וולברין, אלק, איירון מן והפניקס האפלה חזרו לוואקנדה כדי להשתלט על מגפת הזומבים. אחר כך הם הלכו למגדל ארבעת המופלאים, ושם באמת עצרו סופית את מגפת הזומבים. אז בסדר גומנים, אני הייתי עומר וזה היה הסרטון שלי להיום. מקווה שנהניתם. אם אהבתם תעשו לייק, ומה שאהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון. ועד אז, ביי ביי.